אחד הניסיונות הגדולים ביותר שלנו בעולם הזה זה עבודת המידות. יש לנו מידות לא כל כך טובות לפעמים, לא תמיד. כעס, עצבות, פחדים, עובר עלינו מה שעובר עלינו. בשעה שאנחנו מתנסים בניסיון, הרבה פעמים זה קורה בתוך הבית היהודי. הבית היהודי למעשה זה, אפשר לקרוא לזה בית מוסר לעבודת המידות. שם העיקר הניסיונות שלנו עם האישה, עם הילדים, לפעמים עם ההורים. שם אנחנו מתנסים בניסיונות הכי גדולים. ודאי שבאופן כללי אנחנו צריכים לדעת את החשיבות של תיקון המידות, שלמעשה זה יסוד כל התורה כולה. כל התורה ניתנה לנו, כל המצוות, כל התפילות, כל מה שאנחנו לומדים, זה הכל בשביל שאנחנו נזכה לעבוד על המידות שלנו ולתקן את המידות שלנו. בוודאי שעצם ההתעוררות שלנו כבר מועילה. עצם העובדה שאנחנו יודעים את החשיבות של לתקן את המידות, זה כבר תיקון מאוד מאוד גדול. אבל יש עצה, הלכה למעשה, לא תמיד קל לעשות אותה, אבל שאני יודע שזה העצה. בשעה שאנחנו מרגישים שהלב שלנו מתעורר בהצפה גדולה, אנחנו כועסים, רוצים לשים מטען חבלה ולפוצץ כמה בתים, לא בית אחד, שיהיה גם לשכנים. אז צריך לדעת, בשעה שהלב מתחיל להיות מוצף ברגש, לפעמים זה עצבות, לפעמים זה צער, לפעמים זה כעס, לפעמים זה הקפדה, לפעמים זה קינה, כל מיני רגשות שמציפים אותנו, מאוד מאוד להשתדל ברגעים האלה לשתוק. מדוע? כי הדיבור רק מלבה את האש הפנימית, ואילו השתיקה משכחת אותה. נכון שזה קשה לשתוק, אבל שנדע שזו העצה אמיתית, לפחות נתחיל. על כל 10 פעמים שאנחנו רוצים לצעוק, לפחות פעם אחת נשתוק. אחר כך נרד ל8 פעמים וכן הלאה. העניין של השתיקה זה אחת העצות היסודיות והמהותיות ביותר בתיקון המידות. המידות הלא טובות מתעוררות. איפה הן מתעוררות? בתוך הלב שלנו. זה מה שכתוב, המטפלים הרגשיים קוראים לזה הצפה רגשית. הצפה רגשית שהרגש מתעורר בעוצמות, רוצה להרוס, להשמיד, להרוג ולאבד כל מי שנמצא בדרכו. זה עובר על כל אחד מאיתנו. שאף אחד לא ירגיש שהוא יחיד בזה. על כולנו זה עובר באותו רגע להשתדל מאוד לשתוק. אל תדבר, אל תגיד שום מילה. ויש בעלי המוסר אומרים, אולי עוד עצה. אם אתה מרגיש שאתה חייב לדבר, לך תחליף את החולצה ואחר כך תדבר. בחולצה, כי זה דבר מאוד חשוב, אז תלבש חולצה חדשה לכבוד זה. בדרך כלל זה עוזר לשתוק. לכן לעשות משהו, לעשות איזה פעולה של היסח הדעת, אבל כשמחזיקים בשתיקה, שאדם זוכל לשתוק, זה משקיט ומזכך את הדמים האחורים שבתוכנו.